אוקיי, אני בדרך לצייטלין, לאימון בר רצחני שאני עושה כל שבוע ומתמידה בו ולא מפספסת, כי הוא רצחני איך מכתב. אני נוהגת כי אני באה מרמת אביב, ואני באה מרמת אביב משום שאני עברתי אחרי, זאת אומרת שהייתי בהיריון, ואחרי שכבר התאמנתי באימונוי כמה שנים, וחיפשתי ברמת אביב סטודיו שמשתווה לאימונוי ולא מצאתי. הייתי באיזה 3-4 סטודיואים וזה פשוט לא הרגיש זה. אז אני עושה את הנסיעות לאימונוי מרמת אביב 3 פעמים בשבוע, כי זה פשוט הסטודיו הכי מדהים, הכי מקצועי. המאמנות הכי מדהימות שיש, הכי יודעות עליי הכל, את כל הבעיות הרפואיות שלי, יודעות מה להחליף לי, יודעות איך לאתגר אותי. ונוי היא פשוט המנהלת הכי קשובה ומדהימה ונגישה שיש. אני עושה את האימונים בבוקר, ואז שולחים לי הודעות אם יש משהו לשפר, אם יש איכשהו משהו שאני רוצה שישתנה בסטודיו, איך היה לי. אין דברים כאלה, אני סופר ממליצה, אני חושבת שזה הדבר להשקיע בו. סטודיו טוב, אינטימי, משפחתי, מקצועי ופדנטי כמו האימונוי. זהו, אני הולכת לעשות אימון, ביי.